מי עומדת על סבא? מי רוקדת? מי רוקדת? מי רוקדת? טי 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 טי. כמה זמן תשאלי אותו על הדבר הזה, אתם נשים את זה שם. תשאל אותי מה את לוקחת. לא, אז תגידי לו במיוחד שזה שינית לאחרונה, בתקופה. דניאל. צריכה להגיד לו, בתקופה האחרונה את לוקחת יותר חזק. צריכה להגיד לו. בו. את אוכלת את הגרביים שלך? איך הגרביים טעימות? איזה טעם של רגליים? את לוקחת גם עכשיו, לקחת כדורי שינה גם? בטח. במיוחד לגבי תרופות מהקבוצות הבאות, כגון תרופות להרגעה, כגון תרופת ממשפחת הבנזודיאזפינים, תרופות לשינה. דניאל? תרופות פועלות על הלב, תרופות למניעת זה. מה זה תרופות הפועלות על הלב? אני לא יודע, תשאלי את הרואה את הדוגמה. קונצ'ה. כל מה שאת אומרת, בטוח 99% זה מה...